לוקמיה לימפובלסטית חריפה, או ALL, זה סרטן של תאי הדם הלבנים מסוג לימפוציטים, ויכולה להיות של תאי B, תאים שמייצרים נוגדנים, או של תאי T, תאים שחשובים להגנת הגוף ממגוון זיהומים. המשמעות של היותה חריפה הינה שהיא יכולה להופיע באופן פתאומי, ממש משום מקום, ואפילו מתוך בריאות שלמה. ואם לא עוצרים את המחלה ומטפלים בה, היא יכולה להיות קטלנית תוך עניין של חודשים עד שבועות בודדים, ממש טווחי זמן קצרים. דוקטור נאמן, איך המחלה מופיעה ואיך אנחנו מאבחנים אותה? תאי הלוקמיה מתרבים בתוך מח העצם, ואינם מאפשרים יצור תקין של תאי הדם. כתוצאה מכך יכולה להופיע חולשה שנגרמת בגלל אנמיה, שזה ירידה בתאי הדם האדומים. בנוסף, אפשר לראות הרבה פעמים הופעה של חום גבוה, בעצם תסמין זיהומי שנגרם בגלל ירידה בתאי הדם הלבנים, התקינים של מערכת החיסון. ואפשר לראות תסמינים שקשורים לירידה בכמות התסיות שהן משתתפות בתהליך קרישת הדם, כמו דימומים או שטפי דם מרובים. תאי הלוקמיה יכולים גם להצטבר ולהופיע כגושים באתרים שונים בגוף, כמו קשריות לימפה, טחול, בית חזה ועוד אתרים. הרמז הראשוני להבחנה של לוקמיה לימפואידית מופיע בדרך כלל כמו ערכים חריגים בבדיקה פשוטה של ספירת דם. אבל בדיקת הבחירה כדי להבחן את המחלה היא בדיקת מח העצם. בבדיקה זו אנחנו שואבים נוזל ממח העצם, שזה האתר שבו מיוצרים תאי הדם ובו גם מתרבים תאי הלוקמיה, ונוכחות של תאי לוקמיה רבים בנוזל מח העצם, שאנחנו רואים את זה במיקרוסקופ, מאשרת הבחנה של ALL. דבר נוסף זה שכל דגימה נשלחת לעוד בדיקות שמאפשרות ללמוד על מאפיינים גנטיים וביולוגיים של המחלה שמשתנים בין המטופלים וקובעים בעצם תתי סוגים ספציפיים של המחלה. כך ניתן לבחור בהמשך טיפול מיטבי עבור כל מטופל לפי תת הסוג של הלוקמיה. אנחנו מבצעים גם בדיקות הדמיה, CT בדרך כלל, כדי לבדוק אם יש אתרים נוספים של לוקמיה מחוץ למח העצם, כמו שאמרנו בבלוטות לימפה. ומבצעים גם בדיקה של ניקור מותני, שאנחנו שם בודקים אם יש תאי לוקמיה בנוזל שמקיף את חוט השדרה והמוח. סוג הטיפול ב-ALL תלוי במידה רבה בנוכחותו או היעדרו של שינוי גנטי בתאי הלוקמיה הנקרא כרומוזום פילדלפיה. שבירה וחיבור לא תקין של כרומוזום 9 וכרומוזום 22, שיוצרים גן לא תקין שנקרא BCR-ABL, והוא מהווה את המנוע העיקרי להתפתחות של הלוקמיה. במקרים של ALL של תאי B, קיים בהם כרומוזום פילדלפיה, הטיפול נשען בעיקר על טיפול ביולוגי בכדורים שמעכבים ספציפית את ה-BCR-ABL ובכך תוקעים מקל בגלגלי המנוע של הלוקמיה. לטיפול הביולוגי יכולים להתווסף טיפולים נוספים כגון סטרואידים, כימותרפיה או טיפולים אימונותרפיים בהתאם להחלטת הרופא המטפל ומצב המטופל. במקרים בהם כרומוזום פילדלפיה אינו נוכח, הטיפול מורכב מתשלובת של כימותרפיות שונות וסטרואידים. לרוב מדובר בסדרת טיפולים מורכבת וממושכת. המטרה בשלב הראשון היא להביא להפוגה, כלומר, מצב שבו לא רואים במיקרוסקופ תאי לוקמיה במח העצם, ספירות הדם חזרו להיות תקינות, והמטופל מרגיש טוב, שיפור משמעותי במצבו. בשלב הבא נוסיף טיפולים למניעה של חזרת המחלה. טיפולי מיצוק. המיצוק מורכב ממחזורים נוספים של מספר סוגי כימותרפיה לאורך תקופה אשר יכולה להימשך בין כמה חודשים עד לשנה. לאחר תקופה זו, המטופל יקבל טיפול נוסף שנקרא טיפול החזקה, זה טיפול כימי עדין יותר עם תרופות שניתנות בכדורים לאורך כשנה או שנתיים לפי פרוטוקול הטיפול שנבחר. לאורך הדרך בטיפול בחולי ALL, אנחנו בודקים את התגובה לטיפול בבדיקות מח עצם ובדיקות נוספות על מנת לוודא שהטיפול משיג את מטרתו ועומד בשורה של יעדי ביניים בדרך לריפוי. במידה ואנחנו רואים תוצאות פחות טובות מהריצוי, יכולה להתקבל החלטה לשנות טיפול או להשתמש בטיפולים אחרים, כימותרפיה אינטנסיבית יותר, טיפולים אימונותרפיים או השתלת מח עצם. חשוב לציין שמטרת הטיפול בלוקמיה לימפובלסטית חריפה היא ריפוי של המחלה. בעוד שהטיפול יכול להיות ממושך ומורכב, אנחנו רואים לאורך השנים עלייה מתמדת בשיעורי הריפוי של החולים האלה.